לפני שנראה טבלה מעניינת על הבג"ץ, נראה משהו מאוד מעניין שמופיע בעיתון והקהילה, מאמר מעניין של ישראל רבי על הרפורמה, וזה מה שמביאים שם, משהו מעניין. פרופסור אביעד הכהן, שידוע מפורסם שהוא הנשיא של המרכז אקדמי של שערי מדע, משפט, פורסם בידוע, בכל זאת מה הוא אומר? פרופסור אביעד הכהן אומר, אני עוקב אחר יחסי בית המשפט והציבור החרדי דתי במשך שנים רבות, ברור לי שהנושא אינו יחסי הבג"ץ מול הציבור החרדי אלא הבג"ץ מול היהדות. ודוגמה, ההיתר של הבג"ץ להכניס חמץ בפסח לבתי החולים היא לא פסיקה כנגד החרדים אלא כנגד היהדות והתורה גם, כפי שנראה בטבלה. אם כן, נראה טבלה מדהימה ביותר. אם כן, מה מופיע בטבלה? דבר ראשון, חשוב להדגיש שההופעה של נגד תורה פעם אחת בתורה, כן? נגד תורה פעם אחת, ומעניין שזה נגד תורה וגם יהדות. כן, מפגש הכי טובה, הטוב של תורה, נגד תורה יהדות, כלומר יהדות. דרך אגב, אני כל פעם אומר את זה לאנשים אולי החדשים שלא יודעים, שקודם בתורה זה אותיות אחרי אותיות, ומה שמופיע, גם אמרנו שזה כבר דבר שהשתמשו בו הרבה, ומקובלים, או מה שקורא דבר, אבולעפיה, הרוקח, ורבינו בכר השתמש בזה לפני 800 שנה, בספר בראשית על עניין הכוכבים, הירח, מולד הירח לשניות. כל זאת ידוע, יסוד גדול, והתוכנה שאנחנו משתמשים בה היא תוכנה של דוקטור אלכסנדר רוטנברג, שמדען שבא מרוסיה, כמו פרופסור איפס. פרופסור איפס סיפר לו על הנושא הזה, הוא חקר ודרש כמדען, והגיע למסקנה שזה נכון ואמיתי, תורה משמיים, וגם כתב ספר באנגלית על הנושא של הקודים All is truth. הוא טוען, אם זה מינימלי, אם זה גבישה אחת טובה, זה יותר מסטטיסטיקה. וכיוון שלך נגד תורה פה ויהדות, זה מאוד משמעותי. אם כן, מה יש פה עוד? וזה הכי חשוב. אז רצינו לדעת אם הבג"ץ נתפר פה, כן? אם הבג"ץ נמצא גם, אפילו מרץ, כן? ידוע שיש קשר עמוק בין המרץ והבג"ץ. מופיע פה א' ברק, אהרון ברק, אבל מיד נראה שמופיע בצורה הרבה יותר ברורה, ובהגבלה, שזה מאוד משמעותי דרך אגב, צריך לדעת, יש פה את השמאל, כן? וגם מישהו אחר שמאוד התנגד ליהדות, קראו לו חשין, כן? מופיע פה גם חשין, והחיות, כן? זאת חיות גם, כמובן, אלה בישראל, כן? כל זאת, החשוב ביותר זה שהם שמאל, ברוך השם, זה ברור, רואים בפירוש, והערב רב, זה מה שחז"ל אומרים, שלפני תיקוני הזוהר, שלפני המשיח, ישלטו, אני מקווה שכבר ישלטו יותר, אבל אני מקווה שזה הסוף שלהם, אבל בכל ערב רב ישלוט ויעשה בצרות לישראל. דרך הכל מגיע פה שמאל ומפיע פה שמאל עם וב, גם ימין מפיע, אבל שמאל עם וב, שזה מראה שמאל חזק ביותר, שמאל שיש לו אידיאולוגיה, לא שמאל פיפל, כלומר, שאינם רק חומר. כן, זה אידיאולוגיה, וזה הכי מסוכן. כן, יסוד מאוד מעניין, כפי שאמרנו, ומאמת את הדברים של פרופסור אביעד הכהן, שהבג"ץ הוא נגד היהדות, וגם צריך לשים נגד התורה, זה לא ביחד כמובן. בכל זאת, טבלה מאוד משמעותית. כי שמענו פעם אחת בתורה, המשנה הכי טובה, ואפילו ערב מרב מופיע, שמאל בהגבלה, שזה גם משמעותי. אבל כדי לחזק את הדברים האלה, תראו עוד טבלה שמוסיפה הרבה. למה היא מוסיפה הרבה? בגלל שאתם רואים פה בית, נכון? באיזה שמות, הספר השני. אתם רואים פה גם את הפרק שזה נמצא. אם כן, ספר שמות, פרק י"ב. י"ב, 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 עד אחד י"ג, שמות אחת, כן, צדיק. אבל רוב מה שאתם רואים פה
זה מופיע בספר אחד ובפרק אחד, מפסוק תתוו עד נון א', כן? ג' מופיע אחד שם. בכל זאת, מה מופיע פה? וזה המפחיד ביותר, ולא אין לחלוק על זה. אהרון ברק, אהרון ברק מופיע פה עם ערב רב. ערב רב, אות אחרי אות. אהרון ברק, נראה לי שזה גם מינימלי בתורה. כלומר, יש פה את הפגישה הכי טובה בתורה של אהרון ברק עם ערב רב. ברור, כל הפסיקות שלו נגד הזה, הוא מביא שם כל החמץ בפסח וכל משהו, כל ענייני יהדות ותורה, הבג"ץ, גימטי אמן בג"ץ, אבל לא להיבהל שהוא ממש אמן, אלא אמן עצמו, מהארי הקדוש, זה אותיות של דינים קשים ביותר נגד ישראל, נו? ברור שהערב רב הבג"ץ, דינים מאוד קשים לישראל, כן? בכל זאת, יש פה פילי פלאים, קצת לחשוב על כמה זה הגיוני שבפרק אחד, בספר אחד, מופיעים המילים האלה, כן? אהרון, ברק, ערב רב, הבג"ץ מופיע פה, כן? והשמאלני, תראו מה זה, השמאלני. אני אומר, סטטיסטיקאי, לא שייך אומר, אם אדם עם שכל ישר, כן? לא צריך פה סטטיסטיקה. רק אם אדם עם היגיון יחשוב מה יכול להיות הסוכיות שאהרון ברק, אני חושב שזה פעם אחת בתורה, אני לא חושב, שזה הכל בפרק אחד, זה ברור, ספר אחד, שמופיע עם הערב רב שזה מינימלי, עוד פעם כל היסודות של טבלת קודם אמיתית, ערב רב עם אהרון ברק, עם אהרון ברק שזה הבג"ץ וזה שמאלני, השמאלני, זה פשוט לא יאומן, ו... הסמאל, זה היה זה של השמאל, ידוע שהסמאל נקרא סמאל בגלל שרוצה לשמות עיני קל בעולם, לכן השמאל זה הקשר של השמאל עם הסמאל, בגלל שכמו שהשמאל, מה הם רוצים? לא רוצים תורה, לא רוצים שבת, לא רוצים יהדות, כן? וזה הסמאל, בדיוק זה, לכן הסמך והסין מתחלפות, פשוט לא יומן, מה ההיגיון פה טוב? זה ברור שה... ערב הזה מראה שפרופסור אביעד הכהן צדק ממש אומר הוא עוקב אחרי יחסי בית המשפט הציבור החרדי דתי במשך שנים כן? פרופסור למשפט יודע כנראה דברים יכול להיות, אומר הציבור החרדי והדתי גם נמשך שנים רבות ברור לי שהנושא אינו יחסי הבג"ץ מול הציבור החרדי אלא הבג"ץ נגד היהדות לדוגמה ההיתר של בג"ץ להכניס חמץ בפסח לבתי החולים בישראל, זה מפחיד. זה לא פסיקה נגד החרדים, אלא נגד היהדות והתורה, ברור, וזה לא רק זה, כל ההחלטות שלהם האחרים שהיו נגד התורה הזה. אז זה הדמוקרט, דמוקרט זה כמעט השטן נגד התורה, אני מקווה שניפטר מהם, כן, שבאמת לוין לא יפחד, לא יעשה את הדברים ושזה יצא לפעול הרפורמה הזאת, כן? ותביא לאמיתות דברים, תביא לתורה, להלכות נכונות, שהעם יקבע, כן, העם יקבע כמובן דרך נכונה, וזה מה שצריך, זה אחד הסימנים לפני המשיח, אבל הגמרא אומרת בסנהדרין, שאחד הסימנים, מה שיהיה לפני המשיח, שהשיבה שופטיך כבראשונה ויועצייך כבתחילה, כן, היועצת המיארי הזאת, כן, רצית מגימטריה שלה, אבל זה מראה הגימטריה, שהיא קשורה גם לקליפה המיירת. בכל זאת, נעדה יוסד שנותנת, מחליטה דברים על פי סבירות, סבירות, כל אחד של סבירות שמתאים לו. בכל זאת, ללא ספק, האמת יצא לפועל, בגלל שההתנגדות הזאת היא זהו, ולכן השמאל עושים רעש גדול, שרות אלפים, רבבות, אבל לא לשכוח שחצי מיליון הם להפך, הם בעד העניין הזה. בכל זאת, חס ושלום זה יכול להביא מלחמת אחים, אם השמאל באמת יתעקש עד כדי כך ולא יקפל לדעת הרוב, אם השמאל מסוכן, או מה שבמקומות אחרים שמאל עושה, אבל הטבלה מדהימה, ממש מדהימה, כשהתורה, התורה זה הבלופריט של אבריאל, המדענים אומרים, אם זה נכון, זה הגילוי הכי גדול שהיה אי פעם במדע, משנת גלילי והלאה, וגדולי תורה, רב שלמה זלמן אוירבך, רצה, כתב בפירוש מכתב לדורון ויסלום שזה דבר ש...
מצווה לפרסם אותו, שלמה פישר, אבא סילמן, כל אלה שבדקו את העניין, רמה שאלברסן, שהייתי מאוד קרוב אליו, הוא בדק את זה ואמר, לך עם פרופסור ריף לפרסם את זה, אבל אתה יודע, סטן קצת חזק פה, לא רוצה שאנשים יאמינו בזה כשיצלחו לשמור את התורה. בכל זאת, דברים ממש מדהימים, כן? כדאי להפוך את בית המשפט לישיבה גדולה, כן? כך היה וזה, איפה עשו את זה שם? בטבריה, שזה קולנוע גדול גם. נו, יש בעצם כתוב, המדרש אומר, שלעתיד לבוא כל המקומות בתיאטראות ואלה יהפכו למקומות קודש, בתי כנסת, ישיבות. אם כן, טבלה ממש מדהימה והיא מחזקת את הטבלה הזאת. הבג"ץ, הבג"ץ נגד יהדות, נגד תורה, הערב רב, מרץ, כן, חיות, חשין, איך היה נגד זה? וברק, כאן פה יש א' ברק, אבל פה יש ממש אהרון ברק, הוא היה באמת זה, אהרון ברק, אולי הוא שם תפילין, אז אולי זה יביא אותו קצת, להכניס לו משהו לראש, שיגרש את הקליפות. בכל זאת, כפי שאמרנו, דברים כדורבנות שאמר פרופסור אביעד קרון, ואנחנו לקחנו מאיתנו הקהילה, מאמר מאוד מעניין, של ישראל רבי, הרפורמה ושומה. בכל זאת, טבלה מעניינת, דברים חשובים ואמיתיים, ותקווה שיבינו סוף סוף שאנחנו עוד אותו ממש, המשיח מחכה, שיעשו תשובה, אפילו עשו רב חיים קניבסקי, אמר פירוש, זוצל, אמר פירוש, ש... כבר קוץ מגולה, הבאתי את זה, כן, כי זה ממה שאנחנו בקץ עכשיו. המשיח מחכים, רק צריך פה להיפטר מהכוחות השמאלנים, השמאלים, המצומצמים, שמאל, אמרתי שהשמאל באנגלית בא מהשמאל, שמאל זה קטן באנגלית, קצר, זה אנשים שמצומצמים, רק כסף, רק חומריות, הנאות, מתאים, כן. טוב, זו טבלה מעניינת. מאוד חשובה ומשמעותית ביותר בימים שלנו.